אתם יודעים, יש מחלוקת, הגמרא במסכת גיטין, מביאה במשנה. בית שמאי אומרים, לא יגרש אדם את אשתו, זה קשור לפרשה שלנו, אלא אם כן מצא בה ערוות דבר. כן, כאילו המשנה באה לדון באיזה תנאים מותר לאדם לגרש את אשתו. זה התנאי היחיד. זה בית שמאי אומרים. מה זה ערוות דבר? חוסר אמון. חס ושלום, בגידה. כן? זה דבר שמתיר לאדם לגרש את אשתו. חוץ מזה, בית שמאי אומרים אי אפשר. בית הלל אומרים, אפילו הקדיחה תבשילו. בית הלל אומרים שרפת הסיר, שרפת האוכל. רש"י אומר, להקדיח תבשיל זה לא רק לשרוף אותו על האש. גם לפני שהיא מגישה לו מרביצה עליו מלח. נותנת מלח, שמה מלח הרבה בתבשיל, זהו, מותר לך לגרש אותה. ויש לנו עוד דעה, מביאה המשנה, רבי עקיבא. רבי עקיבא אומר, אפילו אם מצא אחרת נאה ממנה. אחרת נאה ממנה. מצא מישהי אחרת שהיא יותר נאה ממנה, מותר לו לגרש את אשתו. שלא יגרש. אבל הרב סולובייצ'יק אומר, לא, הוא אומר הפשט ככה. אישה טורחת, מבשלת, מכינה. הילד הקטן שלך יבוא, יפתיע אותך אבא, ילד בן 5, ילד בן 6. יבוא, יכין לך איזה בלילה יפה של העוגה. גם אם זה לא יצא טעים, תגיד לי. והילד הקטן יבוא אליך, יגיד לך, אבא, תיתם, אני עשיתי. מה אתה תיקח, תגיד? וואי, איזה טעים. מה, אתה עשית לבד? כל הכבוד. אומרים בית הלל, אם אתה אוכל את האוכל של אשתך ואתה, זה לא טעים. מה, זה שרוף. אתה לא אוהב את אשתך. אתה לא אוהב אותה. אתה כבר פרוד ממנה. כי אם אתה אוהב את אשתך, כל מה שהיא תעשה בשבילך זה יהיה טעים, אה? אם זה הייתה מדונה מביאה לך שרוף, תגיד, לא היית אומר לה זה טעים, תגיד לי, אה? אני לא יודע, או מי הייתה מביאה לך בריז'יט ברדון, הייתה מביאה לך, לא היית אומר לה, איזה טעים, אבל זה אשתך, אז הלב שלך כבר רחוק. אומרים בית הלל, אם הקדיחה תבשילו, שמה זה כבר התחיל. אם עצם זה שאתה לא אומר לה, וואי, איזה טעים, עצם זה שאתה לא אומר לה, זה טוב, זה סימן שאתה לא אוהב אותה, כי אם היית אוהב אותה באמת, והלב שלך לא היה רחוק ממנה, אז באמת, והיה, אם לא תמצא חן בעיניו, רבי עקיבא אומר, אם ראה אחרת, טובה ממנה, אומר רבי עקיבא. רבי עקיבא אומר, אדם צריך לשים את העיניים שלו כל הזמן, אשתו. אתם זוכרים מה סיפרנו על הגמרא בכתובות? הגמרא בכתובות אומרת, שמח תשמח רעים אהובים כשמחך יצריך בגן עדן מקדם. אז המפרשים שואלים, למה בגן עדן מקדם, כמו אדם וחווה, בגן עדן מההתחלה? בהתחלה הם היו בלי בגדים, לפני אחרי. מה מסביר רבי עקיבא? רבי עקיבא מסביר את זה. אומר רבי עקיבא, כשאדם וחווה היו בגן עדן, היה רק גבר אחד ואישה אחת בעולם. אדם לא ראה רק את חווה. זאת אומרת, היא הייתה כל עולמו, לא הבין שיש עוד אופציות אחרות. איפה לשים את העיניים? חווה את מי ראתה מול עיניה? רק את אדם. נכון? אז מה אנחנו מברכים זוג? הזוגיות מתי היא בגדר שמח תשמח? רק אם היא בגדר של כשמחך יצריך בגן עדן מקדם. מי שרוצה בית שלם, צריך שהעיניים שלו יהיו רק באשתו. היא הכי יפה בעולם בשבילו. היא הכי טובה בעולם בשבילו. זה ככה צריך להיות. אומר רבי עקיבא, אם יש אחרת נאה ממנה, חביבי, אתה כבר לא בכיוון הנכון. זה סימן שהלב שלך לא במקום. כל המציאות של בית זה שאדם רואה את אשתו מול העיניים שלו בלבד, ולא רואה אחרת. והיה, רבי עקיבא אומר, והיה אם לא תמצא חן, אתה יודע איפה הבעיה? בעיניו. אם אתה יש לך בעיה שאתה לא מוצא חן, איפה הבעיה שלך נמצאת? היא בעיניים על הדרך. כשיהודה יורד
מאת רעהו עדולמי, חירה, תמנעתה, כן? והוא שולח ביד השליח שלו את הגדי עזים, הוא שולח לתת לאישה, והוא שואל אותו, היה הקדשה, היא בעיניים על הדרך, ומה ענו לו? לא הייתה בזה קדשה. אומרים בעלי המוסר, היה הקדשה. אתם יודעים איפה הבעיה, איפה הקדושה של האדם הולכת? איפה הקדושה נהרסת? היא בעיניים על הדרך. שם הקדושה בורחת. כשאדם פוגם בעיניים שלו, והיה אם לא תמצא חן, אומר רבי עקיבא, ראה אחרת נאה ממנה, זה בעיניו, כי העיניים שלו הוא מסתכל במקומות אחרים, שוטף את העיניים במקום אחר. וזה מה שאנשים לא מבינים. תבין, הוא לא מבין. הוא הולך והוא מביא מתנה לאשתו. מה הוא מבינה? עד היום היה לה מסך 34, הוא מביא לה 75. למה? שהיא תראה את המאמן כושר עם הקוביות ביותר גדול. ואז היא תסתכל שמאלה ותגיד, מה יש לי את הטבע הזה פה לידי? תראה איזה קרישה יש לו, אתה מבין? לא כולם אורן שילו. זה משחק, כן? אתה מבין? מה הוא עושה? במו ידיו הוא הורס את הבית שלו, אתה מבין? בידיים שלו! או הפוך, היא קונה לו. ואז מה הוא אומר? מה, תראה מה יש לי, אני לידי, מה נמצא פה לידי? ריבונו של העולם. תראה כמה דברים יש בעולם.